שהוא שוער טוב, אם אפשר לומר שוער טוב בפנדלים. בואו נראה, כדור מספר 1, שמעון גרשון מול ניר דוידוביץ'. מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? גרשון מכניס את הרגל מתחת לכדור ומקפיץ אותו לישר לידיים של דוידוביץ' שאומר מרסי. זה, סלח לי, עם כל הכבוד לשמעון. בעיטה בכלל. שלמה, אתה רואה את זה יותר טוב. בטוח. עכשיו תורו של רפאל אולרה. אמרנו שלנו שהוא גם מחמיץ. בוא נראה, אני אומר לך שהוא בועט מצוין. לא, אתה אמרת שהוא בועט מצוין. איזה בעיטה גרועה של שמעון גרשון, לא יאומן. אולרה, בועט ברגל שמאל. בבקשה. מה אמרתי לך? בבקשה. מה אמרתי לך? איזה גועל נפש. מה אמרתי לך? איזה גועל נפש. לא באמת. תשמע, כמו המשחק. האמת, רמת המשחק. שחצקי, מה אתה אומר? במכבי חיפה לא כל כך מאמינים, באימון המסכם אולרה היה הכי טוב, נשאר אחרון בפנדלים. בבקשה. שמא נראה איזה כדור ברשת, מה אתם אומרים? הנה גל אלברמן. לא יודעים מה הם רוצים ללחוץ את הידיים. אלברמן! לא נראה כדור ברשת. אלברמן! איזה הפצצה! איזו אנרגיה! מה קרה? תשים את הכדור בפנים! תראה לך שגם קטן מחמיץ. תראה איזה הפצצות! יניב קטן עכשיו. רצית מתח? יש לך מתח. קיבלנו. הנה בועט מספר 2 של מכבי חיפה, יניב קטן. קטן עליו, אני לא חושב שזה קטן עליו, ביכולת שלו, בכושר שהוא נמצא. ואיזה פינה לוקח קורנפיין. יניב קטן אל הכדור, קורנפיין לוקח! 4 בעיטות ואף כדור לא נכנס. זה אני לא זוכר. אתה זוכר? כזה דבר? כזה דבר. זה גם כן ייכנס להיסטוריה של הכדורגל הישראלי. זה 4 בעיטות ואף אחד לא בפנים. משהו. באמת. אתה יודע מה? אולי בסוף המאמנים יבטאו את זה. או אנחנו. מירוסביץ' לבית"ר. זה גול. אני מוכן להתערב איתך על זה. לא מתערב איתך. לא מתערב איתך. אתה יודע למה? כי זה באמת גול. מירוסביץ'. ככה בועטים. זה כל כך פשוט. 11 מטר כולה. 1-0 לבית"ר. עכשיו אבא סואן. גם הוא יכול להחמיץ. למה לא? גם הוא יכול להחמיץ. בעיטה טובה של מירוסביץ'. חד וחלק. מושלם. רק ככה. תן לו שואל לקפוץ, שים את הכדור בפנים. אבא סואן. הוא גם בועט חזק. הוא גם יכול להחמיץ. אבא סואן. מה זה חזק? אבא סואן כבר מגיע לבן גלים. הוא לא יצא לי פה. איציק קופן היה צריך לעמוד באמצע השער, כדור הלך באמצע השער, הוא מודק את זה. לא, הוא מפחד על פחד מוות, אתה יודע איזה כדור זה? תראה באמצע השער, הוא צריך לעמוד באמצע. בסדר גמור, כזה כדור אפשר לעצור. עכשיו, חבר שלך טוטו. נתיים 1-1 וטוטו. בביתה שיכולה לעמוד את בית"ר ליתרון. טוטו רושם. הוא מחמיץ. לא. דוידוביץ' עוצר. ברזילאים בועטים פנדל יפה. טוטו, 2-1 בית"ר. בועט מספר 4 של בית"ר ירושלים. ועכשיו אדורם קייסי ינסה את כוחו מול איציק קורנפיין. אדורם קייסי הוא שחקן שבועט ברגל שמאל. לא שזה משנה הרבה לשוער, הוא צריך לקחת פינה ולקפוץ אליה. קורנפיין מוכן. קייסי לוקח מרחק של כמעט 10 מטר כדי לרוץ.
קייסי, בפנים, שער יפה. 2-2. הולך עכשיו מר דוד אמסלם אל נקודת הפנדל. הבועט החמישי של בית"ר ירושלים. הוא מבקיע. דוד אמסלם, גם הוא שחקן שבועט ברגל שמאל. המתח כאן הולך וגואה. דוד אמסלם מאחורי הכדור. אל הכדור, והצירה הגדולה של דוידוביץ'. ועכשיו ילך גוסטבו בוקולי, והוא יכול להכריע את המשחק אם הוא כובש. מכבי חיפה בשמינית הגמר. גרשון בחוץ, אלברמן בחוץ, מירוסביץ' וטוטו בפנים. אמסלם נעצר אצל דוידוביץ', ועכשיו אל מומנטו דל ורדד, רגע האמת של גוסטבו בוקולי, שהיבט את הפנדל החמישי של חיפה. צעד וחצי, בפנים! גוסטבו בוקולי בבעיטה שלא משתמעת לשתי פנים. אי אפשר לקחת. אי אפשר לעצור כדור כזה, והשחקן המצוין הזה של מכבי חיפה מעלה אותה לשמינית הגמר. ותראו את השמחה ביציעים, ותראו את שחקני מכבי חיפה.